סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך חודש אוגוסט קיים העיתונאי בן כספית ראיון ברדיו 103 FM בנושא תנועת הסרבנות הדרוזית עם אחת הפעילות בתנועה, הדיה קיוף. מהחשש שהנושא טעון, ציין בן כספית בפתיחת דבריו, ואני מצוטט, אנחנו נקיים דיון נקי ומתורבת בנושא זה. לאחר 10 דקות של שיחה בינו לקיוף ולדוברים נוספים, סיים בן כספית את הרעיון בזלזול ואמר, אז אולי נשלח אותך לגיהנום. תודה רבה. לגיהנום. מעבר לכישלון בהשגת היעד שהציב לעצמו בן כספית לקיים דיון נקי ומתורבת, נשאלת השאלה מה אנחנו כחברה יודעים על הדרוזים ועל מאבקם רב השנים, על זהותם ועל זכויותיהם. כל ילד שלמד כמה ימים בבית הספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? בסדרה בת 4 כתבות, אותה נעלה מדי שבוע, נרצה להעיר באור אחר את מה שאנחנו מספרים לעצמנו על הדרוזים בישראל. הפקעת האדמות, הפרק השני. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני פלסטיני והידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. ההתנגדות לחוק גיוס חובה לעדה הדרוזית והסרבנות לשרת בצבא אינם כך מסתבר דבר חדש. אבל יכולתי להתרשם שהמשקע הולך ומצטבר לאורך השנים של חיים משותפים כאן, רק מעצים את התופעה. בצבא, אז ב-1970, כשהיינו בטירונות, בעזר ויצמן הוא הצהיר שפתרון בעיית הערבים בארץ ניתן לעשות על ידי טרנספר, והיינו במצב בתוך אוהלים, בתוך הבוץ והזה. ואז הביאו לנו את קטע העיתונות הזה, ועשינו מרד, ולא רצינו לשרת. אני הובלתי את המאבק הזה, רצו לשפוט אותי 7 שנים, אחר כך אמרו, אנחנו נוריד לך ל3, אחר כך הכניסו אותי לכלא 42 יום. אנחנו לא מרגישים ולא מאמינים שאנחנו אזרחים סוג בית. אנחנו ממש חלק בלתי נפרד מהמדינה ומהצבא ומכל מערכת החיים במדינה. המציאות טופחת על הפנים של הצעירים שלנו אחרי שהם פושטים את המדים. והם מגיעים ליישובים ולכפרים. ושם באמת, איך אומרים, מקבלים את הבומבה שלהם. זה לא אפליה רגילה, זה אפליה מיוחדת. למה מיוחדת? את כל הערבים, נגד כל הערבים יש אפליה, אבל נגד הדרוזים, בגלל שהם בכיס הקטן, האפליה יותר חזקה. ברח אובמה, אתה מכיר את זה, ברח, מאיפה ברח? איפה אני אברח? לא, חס וחלילה, אני מתכוון לברק ההוא, האהוד, שלא אהוד. קיבל 95% מקולות הבוחרים הערביים בבחירות לראשות הממשלה, אחרי זאת התעלם לחלוטין, מחק אותנו ולא ראה אותנו. אני שירתתי בזמנו בצהל, בשנת 60, כן? קרן קיימת לישראל הפקיעה לי את האדמה שלי. הם לוקחים את החיילים, לוקחים את האדמה שלהם. אומרים לו, זה כמה שנים לא עבדתם באדמה הזאת. אם תיקח את נושא האדמות, הופקעו מהמגזר הערבי כ-80% מסך הכל האדמות של המגזר הערבי. מהדרוזים 83.5%.
על האדמות שלנו שנאסר עלינו להיכנס עליהם פה בגבול הצפון. כעבור שנים הקימו מצפה בשם מתת, ולמרבית האירוניה מתת כאילו אנחנו נתנו את זה מתנה לשכנים החדשים שבאו מן המרכז הרגוע. אסור לי לעבד את האדמה שלי על הגבול בטענה שזה אזור גבול. בד בבד מביאים מתיישב מן המרכז, יושב לי על האדמה שלי ושומר על ביטחון ישראל. הממסד כנראה לא תופס את עוצמת הכאב, ובמקום לסגור אפליה הוא מוסיף עוד יותר אפליה על אפליה. לא רק האדמות הופקו מהכפרים הדרוזים, אלא גם שטח השיפוט. כך יוצא שארנונה השמנה מאזור התעשייה המתפתח של תפן תורם לסגסוגה של כפר ורדים ולא להישרדותם של ינוחג'ט והכפרים הסמוכים. הפקיעו את האזור הזה על ידי לחצים וכל מיני תככים על מנת לרצות את האיש הכי עשיר במדינה, סטף ורטיימר. מה המשמעות של הדבר הנורא הזה? פשוט מאוד. לוקחים מהכי עניים, הדרוזים הדפוקים, ונותנים להכי עשירים בארץ. זו החלטת ממשלה, החלטת כנסת וגם ממשלה, להשוות את דליה לדוגמה ליוקנעם, להשוות את עוספיה לנשר, ולהשוות ירקה לנהריה, וככה נתקבלה החלטה, ולצערי הרב לא עושים את זה. אני מאוד מצטער שמקבלי ההחלטות חושבים שמספיק לתת לדרוזים כבוד, ולהגיד להם, אתם חברים ואתם ידידים. יש הרבה דרוזים שאין להם היתרי בנייה, באים לבית המשפט, ובית המשפט נותן 200,000 שקל קנס לאבא שכול, לאבא שכול או אמא שכולה. במקום לסייע בדיור, הן באדמה, הן במשכנתה, הן בתמיכה, מצרים, עושים, מערימים קשיים, ובסוף תוקעים להם כנסות כאלה. הדבר הזה יביא לאש, אש שתאכל את כולם. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?